ברוכים הבאים. זה עתה נחתנו ביעדנו. הואילו נא להישאר לשבת עד לעצירתו המוחלטת של המטוס ברחבת החנייה, וכל עוד השלט המורה על כך מואר. אנא זכרו לקחת עמכם את כל החפצים. אנא חזור לשבת. שיעים, ונהגו בזהירות בעת פתיחת תאי המטען העליונים, על מנת למנוע נפילת חפצים. העישון במטוס או בסביבתו אסור עד עזיבתכם את בית הנתיבות. בשם ארקיע קווי תעופה ישראלים, הקברניט והצוות, אנו מודים לכם על שבחרתם לטוס ארקיע. נשמח לשוב ולראותכם באחת מטיסותינו בארץ ובחו"ל. תודה, שלום ולהתראות. Ladies and gentlemen, we have just landed in our destination. Kindly requested to be seated until the aircraft comes to complete.